האם אתם רוצים פתרון של שתי מדינות לשתי עמים? בדוק. כן? כן. אוקיי. מישהו פה לא? לא. אוקיי, אז למה? כי אולי אז יהיה לנו קצת שקט, קצת נחת, להפסיק כל הבלגן. זה נראה לי הדבר הכי הגיוני, לא? זה נראה לך הפתרון. סבבה. האם אתה מסכים עם הפתרון לסכסוכים בפלסטינאים לשתי מדינות, לשתי עמים? כן, רק שתי מדינות. רק שתי מדינות? הכי טוב. למה? קו הפרדה, בלי בלגן, בלי כלום. הם יחיו שם, אנחנו פה רוצים לעבור עם ויזה, כמו כל מדינה. מה הבעיה? יש פספורט, עוברים. לא נשארים. מה אתה אומר? הוא לא מדבר עברית, אבל הוא מסכים. כן, זה הכי טוב. האם אתה מאמין, אתה רוצה פתרון שני מדינות לשני עמים? כן, בוודאי. כן? כן. היית מסכים לזה? בוודאי. אוקיי. האם את מסכימה לפתרון של שתי מדינות לשתי עמים? כן. כן? כן. אוקיי, למה? כי אולי זה יהיה הסוף למלחמות, אבל, יש תמיד אבל, שאני לא נותנת את ירושלים ולא סנטימטר מירושלים. לא שייח ג'ראח? מה אכפת לך בשייח ג'ראח? אכפת לי, זה שלנו, וככה הם כאלה שהם נותנים, אבל אני רוצה פתרון לשני עמים ושני מדינות. האזורים יהודים אני מבין לגמרי, הר הבית אני מבין, אבל שייח ג'ראח, מה אכפת לנו? לא, גם את השטחים ההם לא אכפת לי, השטחים של עזה וחברון וזה לא אכפת לי, אבל ירושלים... אבל חברון דווקא זה של יהודים. כן, אבל זה לא בתוכנו, זה לא בתוכנו. אוקיי. השאלה זה ככה, מישהו רוצה להגיד יכול. להיות שלום עם ערבים בחיים, נכון עבד? הנה. למה אתה מעברת לו את השם, קוראים לו מוחמד? השאלה זה אם אתם מאמינים בפתרון של שתי מדינות לשתי עמים. הנה עם והנה עם, אנחנו פה שתי עמים. אבל אתם יושבים ביחד, זה לא בסדר. נכון, יש שלום, איפה אתה? אני עכשיו בזה... ברעיון. אני רוצה להיות מיליונר, אני רוצה שאלה אחרונה. עבר טלפוני. יש לך 30 שניות, יש לך דבר! מה לא יהיה? מה קורה? מי מדבר? לא, אבל ברצינות. תגיד, מאיפה באת לנו אתה? מקונטיקט. קנדה. קנדה. בקנדה אתה... אוקיי, האם אתם רוצים אני יכול לקבל גרין קארד? לא. אתה אישית? לא. אם אתה עונה, אולי. השאלה זה אם אתם רוצים פתרון של שתי מדינות לשתי עמים. אנחנו רוצים הכל. נו? אנחנו רוצים לשתות, לא אכפת לנו עם מי. תענה, נו. מכיוון שיש חוסר אמון בין היהודים ובין הערבים, זאת אומרת בין ישראל ובין הפלסטינים, לא יכול להיות חיבור. אנחנו כל הזמן יודעים שהם רוצים לא מדינה, הם רוצים אותנו, הם רוצים לחסל את כל מדינת ישראל. הם לא רוצים רק את עזה או רק את רמאללה וכל זה, הם רוצים את כל המדינה. ועובדה, איך קוראים לו? אבל עבד כנראה שהוא לא. מי? לא יודע איך קוראים לו. מוחמד. בכל אופן, כשיהיה אמון ונדע בבירור שמוחמד עבאס יכול לרסן את האנשים שלו, אבו עבאס יכול לרסן את האנשים שלו ונגיד שאנחנו רוצים שלום באמת, אני מוכן לתת להם לא את ירושלים, אתן להם גם את תל אביב. גם את שימו. אתן להם. אתה גר ביפו, מה אכפת לך? אני גר ברמת אביב. אני לא מאמין בהם, זה הכל. הבעיה חוסר אמון. לו היה אמון בינינו, זה היה אחרת. אבל
אנחנו יודעים, הם אנשים שחיים על הדם, הם אנשים שחיים על ההרג. הם חיים על ההרג והם רוצים את הכל. חוץ ממנו. אני מקווה, נו. אם אני הייתי יודע שהם חושבים כמו שהוא חושב, זה טוני, הוא חבר שלנו הרבה שנים. אם הייתי חושב שהם חושבים כמוהו, אני הייתי נותן להם גם את תל אביב. אין לי בעיה. אין לי בעיה. לא, טוני, קיבלת את תל אביב, זה לא רע. נו. הוא לא רוצה. אין סיכוי שיש שלום, תשכח מזה. למה? אם יש שלום, נתניהו אוכל לו סיגרים, מה, הוא היה מקבל סיגרים? הוא לא יקבל סיגרים אולי. יש משא ומתן, הוא מקבל מפה סיגרים, מפה שמפן. אז- יש שלום, זה הוא מקבל אצלך. טוב, מישהו עוד רוצה? אבל רוצים? עכשיו תראיין אותו בערבית. הלוואי שהייתי יודע. יאללה. תגיד לי, מי לא רוצה? בדק סלאם והוא יגיד. אם אתה מסכים עם פתרון של שתי מדינות לשתי עמים. בטח שאני מסכים. אוקיי, למה? זה נראה לי מאוד כדאי לשני הצדדים. פשוט שחרר אותנו מהעימות הזה. מה אמרת? אני לא נותן להם מטר, שלח אותם לירדן, אני מעיף אותם. כן, למה? לא יכול לראות אותם. בני ישראל, לא יכול לראות אותם. שלח אותם לירדן, אחי, תביא לנו שקט. שמה? יהיה לנו שקט, שלח אותם שיהיה לנו שקט. אבל אתה חושב שזה ריאלי? כאילו זה יקרה? איך זה יקרה? כהנא חסר. מה? כהנא חסר. איך זה יקרה? נו באמת, איך זה יקרה? לא יודע. לא שהייתי יודע. אין אמונה בזה. אני אגיד לך מה ההבדל. איפה גדלת? שוק הקר. פה בתל אביב. אוקיי. מאיזה עדה? תימני? ובתימן הם לא חיו ביחד? לא. ברחו, באו ברגל. מה? סבא שלי בא ברגל מתימן. הם שלחו אתכם מהרגל? ברחו, רצו לאסלם את כל היהודיות, רצו לאסלם. כל היהודיות רצו לאסלם. הכריחו אותם, אז הם ברחו. האם אתם מסכימים עם הפתרון לשתי מדינות לשתי עמים? כן. אתם? כן. הייתי רוצה, אבל זה לא ריאלי. מישהו לא מסכים עם זה? כאילו, עד עכשיו זה לא הגיוני שכולם מסכימים עם זה. יש כאלה שלא מסכימים עם זה. אז למה אני לא מוצא אותם? אתה בתל אביב. לא בתל אביב, זה הפעם הראשונה שאני בתל אביב. לא, כולם רוצים שלום, כנראה שזו הדרך היחידה, אבל זה לא ריאלי, זה לא יכול להיות. אוקיי, למה זה לא ריאלי? יאללה. אבל כן, מה, אם יש פתרון, היו רוצים אותו. אבל אין פתרון. למה? תסביר לעולם. למה? אנחנו מתמודדים מול ערבים. זה למה. היי, הלו. זה למה. למה? בגלל שהוא גזעני או בגלל שאתה ערבי? גזעני. והוא ערבי. אז מה, רגע, אז מה אתה? מה אני? כן? איזה דת אתה? תסתכל על אני טוניסאי. זה לא ערבי? השורשים באו ממקום של ערבים, אבל אין לי את כל התרבות הערבית שאי אפשר לדבר, שהכל בכוח. בגלל זה הם ערבים. האם אתה מסכים לפתרון, לסכסוך, לשתי מדינות לשתי עמים? אני חושב שצריך להיפרד מהפלסטינים, זה בוודאות. עקרונית, אני נגד מדינה פלסטינית, כי אני חושב שתהיה בעיה של הפליטים. ודבר שני, ראינו מה קרה כשאנחנו תמיד נסוגים ואנחנו נותנים שטחים. נתנו שטחים בגוש קטיף, ראינו מה קרה, קיבלנו טילים באשקלון ובמקומות שבחיים לא חלמנו שנקבל. אז אם חלילה נקים פה מדינה פלסטינית באמצע יהודה ושומרון, אנחנו נקבל טילים על נתב"ג. אז מצד אחד כן צריך לתת לפלסטינים את החופש שלהם, את הרשות הצבא. אז איך תעשה את זה? לפי... אין לך תשובה? אין לי תשובה. יש לבית היהודי תשובה? יש לבית היהודי, אני יודע שיש לנפתלי בנט אישית. יש לו איזושהי תוכנית שנקראת סיפוח שטחי C, אני לא יודע באמת עד כמה אפשר ליישם את זה בשטח. מה שבטוח שהמצב כרגע, שלא עושים שום דבר, זה הכי גרוע. הכי גרוע? אוקיי. צריך לעשות משהו. אוקיי. אנחנו לא יכולים לשלוט על עם אחר, אנחנו חייבים לתת להם את החופש שלהם, ומצד שני אנחנו חייבים שהם, בחינוך שלהם ובבתי ספר שלהם, מגיל קטן יחנכו לא להרג יהודים ולא להרג נוצרים, או בכלל, יחנכו לטוב ולאהבת הזולת. כרגע אנחנו לא רואים את זה. אז לבוא ולהגיד לך שיש פרטנר או אין פרטנר, אני חושב שכרגע אין פרטנר בצד השני. אנחנו רואים כרגע שטראמפ מגיע מארצות הברית, יש לו יוזמה, הוא אפילו לא קורא לזה שתי מדינות לשני עמים, הוא אומר אני רוצה לעשות עסקה.
כי מבחינתו מה שחשוב זה שזה שני עמים יחיו ביחד ובשלום. זה שאני מצביע על הבית היהודי כמובן זה לא אומר שאני חלילה גזען, היום יש גם מצעד הגאווה, אני הכי חושב שצריך לתת להם את כל הזכויות, אם זה זכויות רפואיות או אם זה זכויות במיסים ובמשכנתא, הכל אותו דבר. אז למה לא... פשוט מבחינה דתית, בגלל שאני הולך לפי ערך התורה, אז התורה אומרת לי שיש בעיה ששני, אם זה גבר וגבר או אישה ואישה, שהתחתנו. זאת אומרת, התורה לא נותנת לחתן אותם. ומכיוון שהמדינה שלנו היא מחשיבה בני זוג רק על פי חתונה יהודית ואורתודוקסית, אז באמת יש פה בעיה. אבל מבחינת מה שמגיע להם מהזכויות, הכל צריך להיות אותו דבר ושווה בשווה. כמו שהם תורמים, כמו שהם... מה זאת אומרת? כאילו, אם חייל... לא, מדברים על פלסטינאים. זה שחייל הוא הומו, זה... מדברים על פלסטינאים פה, על הזכויות שלהם. אז השאלה, אז מה, צריך להיות הפרדה כאילו? שיש שתי מדינות? אבל אתה לא רוצה. אז איפה אנחנו? תשמע, אני לא באמת מכיר את המפה של הארץ שלנו, אבל אנחנו לא יכולים להמשיך, אנחנו חייבים איכשהו להיפרד מהם. קודם כל, בשבילנו זה טוב. רגע, להיפרד מהם זה גם הערבים מיפו, או רק אלה ברמאללה? ממש לא. אני מדבר על ערבים שאין להם כמובן תושבות או אזרחות ישראלית. יכול להיות שיש מקומות מסוימים שנצטרך לתת תושבות, לא אזרחות ממש. אני גם לא מבין בדיוק מה ההבדל, אבל... הם לא יכולים להצביע, זה ההבדל. תראה, בתור מצביע הבית היהודי, אני אגיד לך להיכנס ליוטיוב ולראות את הסרטון שנפתלי בנט מציע. אם זה באמת בפועל אפשרי ומעשי, לא יודע. אני לא יודע גם אם יש מישהו היום שיכול להגיד בוודאות שיש לו פתרון מעשי ממש לסרטט גבולות ובאמת שיהיה אפשרות לחלק. אבל אנחנו חייבים לעשות את זה, בשבילנו קודם כל. לפני שאנחנו דואגים לאחרים, קודם כל נדאג לעצמנו. והכי חשוב זה, ואהבת לרעך כמוך, לא משנה אם אתה יהודי או נוצרי או דתי או חילוני, או גייז או חרדי או ערבי, לא משנה. קודם כל תאהב את השני, תדע גם לשמוע דעות שהן אחרות מהדעות שלך. גם אם אתה חושב אחרת מבן אדם, אוקיי, זכותו להביע את דעתו, כמובן בצורה הולמת ולא בצורה מתלהמת, ולא להסית נגד ציבור אחר או עם אחר או דת אחרת. ותחייכו, החיים יפים. האם אתה מסכים לפתרון עם הפלסטינאים לשתי מדינות לשתי עמים? לא מסכים עכשיו. למה? אני רוצה מדינה שלנו, זה מדינה שלנו, להם יש את המדינה שלהם, זה המדינה שלהם. מה זה מדינה שלהם? להם יש את המקום שלהם. לא הבנתי, כאילו ביהודה ושומרון יש להם כאילו, יש להם האזורים בפלסטינים? כן. לנו יש אבל אין להם מדינה, כאילו, אין להם עצמאות. אין להם עצמאות, זה נכון, אנחנו הקמנו את המדינה הזאת, זה מדינה שלנו, זה כמו שאנחנו נתפלש למדינה אחרת ונגיד להם בואו נגור פה ביחד, זה לא נכון. אבל הם מפה. זה מדינה שלנו, הייתה מההתחלה, מקום המדינה, אנחנו הקמנו את המדינה, היא שלנו. אז מה הם אמורים לעשות? כאילו, נגיד שהם רוצים עצמאות. זה לא בדיוק המטרה שלהם, אבל נגיד, זה חלק מהמטרה, נגיד. יכולים לרצות. הם יכולים לרצות. נו. הם יכולים לרצות, אין מה לעשות, זה המציאות. ואין עצמאות. אז הם יהיו ישראלים? יהיו ישראלים, אין בעיה. יש המון פלסטינאים, ערבים, ישראלים, הרבה. אבל זה לא מדינה שלהם. מדינה שלנו, הם יכולים לגור פה, אין בעיה, גרים. עם זכויות מלאות? זכויות, למה לא? כן, אבל זה אומר שיהיה חצי-חצי. חצי יהודי, חצי ערבי. אז מה קורה בכנסת? שפתאום הם מצביעים ופתאום הם 51? צריך שיהיה גם וגם תמיד, מכמה סוגים, ככה אפשר לבנות משהו שהוא מושלם, אי אפשר רק בן אדם אחד עם דעה מסוימת, אבל ברעיון, אם אתה שואל אותי על המדינה שלנו, אי אפשר לבוא להיכנס עוד שותף במדינה שלנו, כי היא שייכת לנו והיא תמיד הייתה שלנו, מההתחלה אנחנו הקמנו אותה, לא תקנה מים ב5. האם אתה רוצה שיהיה פתרון של שתי מדינות לשתי עמים? אני חושב שאין ברירה וצריך להיות הפתרון הזה, כי אני אגיד לך למה. לא משנה מה ניתן להם, הם לא יסתפקו. תן להם את ירושלים, את רמלה, הם לא יסתפקו. אז עדיף להפריד, אבל בתנאי, ויהיה הסכם, אותיות קטנות בחוזה, שאומרות
במידה ואני חילקתי את זה לשתי עמים, נתתי לך א', ב', ג', אתה יום אחד תקום עליי ותתקוף אותי, יש לי אישור למחוק אותך. זה התנאי היחיד שלי. זה יהיה חלק מההסכם. חייב להיות חלק מההסכם. שנהרוג אתכם. לא, במידה, ונתתי לך, אמרתי לך, קח את העם שלך. איך היה אומר ערפאת? בעד אל-כלכליה, בעד אל-ג'ליל, בעד אל-קודס אל-שריף. קח הכל, אין בעיה, לך. אבל מהיום שנתתי לך, כי הרי מה אומרים, וזה ידוע, אני הייתי מג"בניק, 20 שנה הייתי בקבע, לא מסתפקים בכלום. אני אתן להם א', ב', ג', ירצו את ד', ה', ו', ז'. אני נותן לך, לך הצידה, עזוב אותי בשקט, קח תחיה במדינה שלך. תדאג לעצמך לחשמל, למים, הרי אנחנו מספקים להם היום הכל. חשמל, מים, מי מספק להם? אנחנו מספקים להם הכל. תדאג לעצמך, עזוב אותי. ביום שאני נתתי לך מדינה ואתה קם עליי, יש לי אישור באותיות הקטנות למחוק אותך. תקף גם לצד השני. אין בעיה. לנו, לישראל אין בעיה. לישראל בחיים לא הייתה בעיה. כך תהיה בשקט. הם לא מסתפקים. אבל אתה יודע מה הבעיה? אבל מה קורה שנגיד מישהו יהודי שרוצה את חברון, שהוא אומר אני אעשה פיגוע, אני ארוג. שים אותו במעצר. ביום שיש הסכם והם חותמים על הסעיף שאמרתי לך מקודם, ביום, תקשיב, אני לא מדבר לא ימין, לא שמאל, לא פוליטיקה, אני מדבר מציאות. שירתי בקבע 20 שנה, אני אומר לך, כך ביום שיש הסכם חתום ויש אישור, וארצות הברית יודעת, ורוסיה יודעת, ואיראן יודעת, כולם חתומים, לא רק אנחנו, כולם חתומים על ההסכם. מה זה כולם? במיוחד שיהיה ארצות הברית, איראן ורוסיה. למה פוטין הזה בן 1000, שיהיה חתום גם על ההסכם. חתמת על ההסכם, שלחתי אותך, אין בעיה, גם ביום שיקום עוד ברוך מרזל, נמחוק את ברוך מרזל, אין בעיה. אני לא רוצה קיצונים באף כיוון. אוקיי. אבל קח אותי, עזוב אותי בשקט. אז מה יהיה הקשר ליהודים עם חברון נגיד? לא צריך, יש את ירושלים. לא צריך שירושלים, יש מספיק, זה לא זה. זה עיר האבות, אתה לא צודק. זה לא בדיוק נכון. זה לא בדיוק נכון. אבל תמורת שלום, שיהיה לנו שקט. אם יש שקט לכל החיים, אבל עוד פעם אני, תראה מה... אבל מתוך הניסיון, שקט לא יכול להיות בחיים. אז הנה, אתה הצדקת אותי. למה? תזכיר לי את שלך. אתה מסביר לעולם למה. הוא הצדיק אותי. התנאי, מה אמרתי לך לפני דקה? שלא תסלף לי פה במצלמה, שלא תמחוק דברים. אני אומר לך, התנאי היחיד שאני מוכן לחתום מדינה לשתי עמים, נתתי לך, קח את חברון, לך, עזוב אותי, סבבה? ביום שיש לי את הטריטוריה שלי ואתה קם עליי, יש לי אישור באותיות למחוק אותך. הבנת מה? מה התנאי שלי? נתתי לך, לך, אבל אם אני עכשיו נתתי לך, קח את קריית ארבע. עזוב, זה כואב הלב, אבל אם עדיף לי שיש שלום לכל החיים, לך. מי נותן את ירושלים? מי נתן ירושלים? לא דיברתי על ירושלים. הם רוצים את ירושלים? הם לא רוצים, לא יקבלו ירושלים בחיים. לא, ירושלים, כאילו הר הבית יהיה שלהם. אין ירושלים. ירושלים לא בתמונה. גם מזרח ירושלים? ירושלים לא בתמונה. אתה יודע מה מזרח? מה אכפת לנו ממזרח ירושלים? אני צריך את זה. מה אתה משחק אותה גמיש? מה אתה מזיין במוח? ירושלים משחק אותה גמיש. מה אתה גמיש? שיקחו את מזרח ירושלים. מתי היית במזרח ירושלים פעם אחרונה? אבל הצבתי לו תנאי. איזה תנאי? אבל הצבתי לו תנאי. איזה דפוק. בוא, עזוב אותו, הוא ניטרלי, לך ללקוח הזה. Hey guys, if you want me to come to more crazy places like this to ask questions from you, help me get here by donating. Go down to the description below and make a donation. Thanks a lot.